טוב חברים, אז השעה עכשיו 11:50. הלכתי לישון צהריים בכוונה כדי לנסות להצליח 100,000 צעדים, כי השעון מתאפס מ-12 עד 12 ליום שלמחרת. אפשר לראות שקמתי עכשיו. אני לא בטוח שאני אצליח, אבל זה אחלה אתגר. אכלתי באמת כל כך הרבה אני די עם קצר, אם אפשר לראות, ומכנס קצר. אני לא זוכר מתי היה לי חם בכמה חודשים האחרונים, אבל עכשיו חם לי, אני מרגיש קצת עם יותר אנרגיה. אני חושב שאכלתי קצת יותר מדי, אז אני קצת עם בטן ומרגיש את האוכל, מקווה שזה לא יפריע. מה עוד? אני מרגיש יותר מדי חטוב, כאילו, עם האוכל, כאילו מאשר בלי. לא יודע למה, לא יודע איך, לא מעניין אותי. וואו, איזה אתגר. אז אני אתארגן על עצמי ב-20 דקות הקרובות. אני אעדכן במהלך האתגר. אתם תראו את זה כנראה יום למחרת, כי אני לא הולך לעלות את זה בשבת. וואו, הולך להיות מטורף. השעה 11:50, הכנתי לי קצת מרים ואני מרגיש שאני יכול ללכת ממש הרבה עכשיו, אבל זה לא חוכמה, כי זה עכשיו, זה עוד לא התחלנו באמת את האתגר. אז 10,000 הראשונים יהיו הכי קלים, אחרי זה נתחיל לפקות. בואו נראה איך זה ילך. מאוד בא לי לעגל, אבל אני אתאפק. הבאתי גם תמר. עוד 10 דקות מתחילים. התחלנו. ניקח בננה ותפוח לדרך. אני לא חושב שיהיה לי מספיק מקום בטלפון לתעד הכל, אבל נראה. טוב חברים, אז השעה 9:15. אני לא מעדכן כל כך הרבה כי אין לי מקום בטלפון. קצת אחרי 9:15. אני עושה פה סיבובים קצת בפרדס חנה. בואו נראה. מקווה שרואים. אבל אני עוד שנייה על 51,000, והשעה רק 9:17 בבוקר. יש לי עוד קצת זמן. קצת התחלתי להרגיש את ההיליופסוס, אבל אני מקווה שזה לא יפריע לי יותר מדי. שלא תגידו שלא חשבתי עליכם, פיניתי מקום. עכשיו יש לנו עוד 13 ג'יגה-בייט לדבר. וואי, מצאתי מסלול, אני מקיף אותו איזה 14 פעם כבר. וזה מרגיש כאילו זה לא נגמר, תסתכלו. בא מכאן, הולך עד הסוף איפה שהשופרסל, ואז שמאל על המושבה. ועושה את זה עד הבוסטן של סבא יוסי. איזה קטע. ההיליופסוס שנתפס לי ברגל שמאל עבר לימין. מה קורה פה? זה שביל לאופניים, אבל נראה שיותר כיף ללכת כאן. ואין אופניים, אז נלך כאן. אגב, שימו לב, רגע, אני לא יודע, כן, רואים נראה לי. תשמעו, 11:30 ואני על 63,000. זאת אומרת שעוד לא עבר חצי יום ועברתי את 50,000. מעניין איך נמשיך מכאן. הגענו לסוף מסלול של האופניים,
עכשיו אנחנו בדיוק בשופרסל, ואז נפנה שמאלה לכיוון המושבה, ואז מגיעים לדידו סנטר ופונים שם שמאלה לכיוון המושבה. אגב, אם כבר אני פה, אז אני אנצל את הבמה ואתן טיפים ככה לכל מי שרוצה גם לעשות את האתגר הזה. אז הטיפ הראשון הוא קודם כל אל תעשו אותו. דבר שני, מה מצאתי? מצאתי שיש בעיה עם השעון, צריך גם להטעין את השעון. אני כרגע על איזה 12 שעות הליכה, משהו כזה, וכמה אחוזים יש לי? שנייה, אני בודק. ואני על 22%, כאילו זה רבע. מה קורה פה? אני צריך ללכת רגע הבית ולהטעין אותו, את השעון. על מה הולך סוללה בכלל בשעון? איך כזה? טוב, 12 שעות, אבל עדיין. שעון, כאילו זה לא אייפון אפילו. ופונים בדידו סנטר שמאלה, ומפה רק ישר עד הסוף לכיוון הבוסטן. נעבור את המרכז תבורי ונמשיך ללכת ישר. אני לא יודע אם הקצב צעדים שלי ירד, אבל אני מקווה שלא, כי כבר קשה אחרי 60,000. יש פה איזו אישה בת 60 שראיתי לפני 3 שעות, ואני רואה אותה גם עכשיו. כאילו מה, היא גם הולכת עד עכשיו? טוב, התקדמנו ממש הרבה קדימה, אז בגדול ממשיכים עד הסוף, עד לבוסטן. אבל אני אעצור בבית רגע להטעין את השעון, את הטלפון, ויוכל משהו כדי להחזיר אנרגיות מכל ההליכה הזאת. טוב, אחרי שאכלנו טיפה אפשר להמשיך. טוב, אז הגענו לבוסטן, מפה נפנה שמאלה. ממשיכים בית ספר רבין, נעלה עד למעלה בעלייה, ואז לכיוון של הנווה תות ושמאלה עד הסוף. אנחנו עוד רגע ב-70,000. שמעו איזה פסיכופתי זה, אבל חשבתי שילך לי יותר קשה. אנחנו נבחר במסלול של האופניים שוב. אני אעשה סרטונים קצרים כדי שלא ייגמר המקום. אני לוקח את המסלול של האופניים כי אנחנו עושים 100,000 צעדים ומגיע לנו את זה. וככה חוזר על זה מלא פעמים ומגוון קצת מדי פעם. תשמעו, אני בהלם. האישה הזקנה של מקודם היא עוד פה. נראה לי אבל היא נחה. היא יושבת פה איזה שעתיים. אבל גם היא הלכה, וגם הלכה. וואי, כל הכבוד לה, אבל בגיל הזה, באמת לעשות את הצעדים עם המנוחות, אין בעיה. וואי, אנחנו עוד רגע על 75,000. אנחנו ב-75,000. אנחנו, זה אני. אתם פשוט יושבים וצופים מהבית. קומו, תעשו גם צעדים. וואי, רגל שמאל שלי אבל, האיליופסואס שם, זהו. וואו. אני לא מאמין שזה יעצור אותי מלהגיע ל100,000. אבל וואו, מרגישים. הכף רגל גם, אבל זה עוד לא נורא. כאילו זה קצת נורא. אבל האיליופסואס של רגל שמאל
זה די כיף לאכול כל מה שאתה רוצה היום, כי אתה חייב אנרגיה לצעדים. מחשבות שעולות לך אחרי 80,000 צעדים. מה אם הייתי לבד בעולם? רק אני והציפורים כאן. כולם שבת, נחים. רק אני הולך 100,000 צעדים. אתם יודעים, אצל ספורטאים, לא רק אצל ספורטאים, גם אצל סתם אנשים, ברגע שמסתכלים למטה, בכל תרגיל, זה אומר שנגמר הכוח. אני כרגע מסתכל למטה. לא, אבל אני בטוח מסיים את זה. לא יודע, תפוס לגמרי ברגליים, אפילו הכתפיים שלי תפוסות, אין לי מושג איך. נראה לי זה בגלל שהן שמוטות או משהו כזה, בגלל כל ההליכה. אני קרוב ל-90,000 כבר. אני אקח מנוחה קצרה ואני אמשיך את זה, אבל סך הכל חתיכת אתגר. איזה מצחיק, אפילו יוקפת אותי עכשיו. זה לא מבינים, אני כזה כולי הולך לאט, פתאום היא בהליכה מהירה כזה עם שירים. מדובר במישהי בת 50 בערך, כן? אוקיי, 90,000 בשעה 4. מצבנו לא רע בכלל, אפילו טוב. אני לא יודע איך המהירות שלי לא ירדה מה-16 שעות האלה, אבל שתי האיליופסות שלי דפוסים, גם ימין גם שמאל עכשיו. שמאל ממש התגבר, אבל אפשר לשרוד אותו. ימין התחיל קצת, אז זה לא נורא. הכפות רגליים ממש כמו אבן, אז אני חושב שאני אקח רגע מנוחה. אני בזמנים ממש טובים, 8 שעות עד לסוף היום. זהו, נהיה לי קר, שמתי קפוצ'ון. אני לא מבין את זה, כשאוכלים הרבה הגוף לא אמור להתחמם. אכלתי היום יותר שטויות משאכלתי כל השנה. מה קורה כאן? קר לי. יאללה, פוש אחרון ל100,000. וואלה, אני בהלם, עוד 400. יואו. אני בהלם. וואו. עוד נשאר הרבה זמן. אני אעשה ספרים, אבל יואו, אני גמור. הרגליים קצת משותקות, אז אני אתן נראה לי איזה חצי שעה מנוחה ואני אמשיך. וואלה, זה כבר לעשות הכל על אוטומט. שעה האחרונה לאתגר, כל צעד מרגיש כמו 7,000, קצת עייף. וואו, זה ממש קשה לעלות. אני ב-115, נשתדל להגיע ל-120, יש עוד שעה. אני לא בטוח יצליח, זה קשה מדי. וואו, לא חשבתי שזה יהיה כזה קשה, אבל טכנית הגענו ליעד. טוב, אני ממשיך. אז הגענו לחדר שממנו התחלנו את האתגר. וואו, לא מאמין שזה מאחוריי. 120,000. זמן פינוקים. טוב, אז אני יום אחרי האתגר, עוד מעכל, תרתי משמע.
וואי, אכלתי אתמול איזה 5,000 קלוריות בערך, הגוף שלי לא רגיל לזה. לא הצלחתי להקל את זה כל כך. חשבתי שאני אצלה יותר היום, אבל אני מרגיש די בסדר. אני הולך לנוח היום, אני לא הולך לעשות לא מדרגות, לא צעדים, לא אימונים. תלוי עד כמה אני אתאפק. ותודה על כל ההודעות.